זה אישה טיפשה, היא וביתה היו במטוס, ו... אז האישה הטיפשה הזאת מתחילה לצעוק, יש פה רופא, יש פה רופא. מסוף ככה מגיע רופא, כן, כן, אני רופא. אז היא נרגעת. אומרת, לא רציתי להכיר לך את הבת שלי. כדי להישאר מעודכנים, אתם מוזמנים לרשם לערוץ שלנו. כמובן, שאם יש לכם שאלות או הערות, אתם מוזמנים לכתוב לנו. ולמטה תוכלו למצוא את כל הפרטים ואת כל הלינקים כדי לשמור על קשר חם. אז שיהיה המשך יום מחייך. להתראות.